כן יונית, אני נמצא באזור הנפילה. אינני יכול לחשוף את מיקומי, אך אני יכול לומר לך שמתגודדים מסביבי מספר ערסים. את יכולה לדמיין לעצמך שאני נמצא או בלוד, או בנתניה, או בבת ים. אינני יכול לדווח מיהו הארגון שנטל אחריות על השיגור, אך אני יכול לומר לך שמדובר בארגון קיקיוני למדי. כאן משה נוסבאום, חדשות ערוץ 2, מעביר את השידור אל רוני דניאל. אם כן יונית, מדובר בפעולה הצבאית הגדולה ביותר. צה"ל לתקוף ככל הנראה מן האוויר בעזרת מזל"טים ואו מטוסים, ככל הנראה גם ינשופים, ובמידה והמבצע יתארך ויגרום לפעולה קרקעית, צה"ל ייכנס בעזרת נגמשים ואו טנקים ואו אלפקות, ובמידה ויתקפו מן הים, יתקפו בעזרת דולפינים שהומנו על ידי הקומנדו הימי. וככל הנראה אני אעביר כרגע את השידור לבראנו טגניה. אם כן יונית, כמו שאת יכולה לראות, אני נמצא באזור הנפילה. הנה ממש כאן נפלתי. מה שקרה לא קרה, לא יודעים מה קרה. הרקטה הראשונה יצאה ב-1:51, הרקטה השנייה ב-1:52, הרקטה השלישית יצאה ב-1:49. לא יודע איך זה הגיוני מבחינה פיזיקלית, אבל אני זרמי איתי, למה אני לא ישן כבר 4 ימים, עובר ממקום למקום. נראה לי שאני אלך לחטוף תנומה קלה, כי מה שקרה אינו קרה, לא יודעים מה קרה, להעביר את השידור לאילנה דיין, בראנו טגניה, חדשות ערוץ 2, אזור הנפילה. היום בעובדה אני אספר את הסיפור של החמאס, בסך הכל ארגון טרור קיקיוני כמו כל ארגוני הטרור. עד שיום אחד זה קרה, זה התפרץ, הוא החל לירות טילים אל עבר העורף הישראלי, לכיוון תל אביב וירושלים. בהחלט מדובר בדבר סנסציוני. היום בעובדה נספר את הסיפור של איתי אנגל שלנו, שנסע למסע מרתק, חוצה גבולות, אל תוך עזה, ונסע להיפגש עם אסמאעיל הנייה כאשר הוא מחופש לזברה, בתוך בית קפה. היום בעובדה נספר את הסיפור מיד לאחר הפסקת פרסומת קצרצרה. עוד דקה נשוב, כתבתו של גלעד טוקטי שלנו.